עם נחוש, דמוקרטיה בשיאה. אנחנו דור ההמשך. לא ניתן עוד לחזור לימי הדיכוי והשואה. אך מחובתנו לזכור ולהזכיר את מה שעבר על עמנו. לאלה שיש להם זיכרון קצר והמוכנים להפקיר אותנו שוב. 70 שנה בדיוק, אמש היה 70 שנה. לסיום מלחמת העולם השנייה, בה נשרפו אחינו ואחיותינו, נטבחו ונרצחו והונו. אנחנו כאן על מנת לזכור אותם. הסרטון הקצר שנראה בעוד רגע ממחיש את אשר קרה לפני 70 שנה, וזו תשובה מוחצת למכחישי השואה. נפנה מבטנו לתקומה, לבנות או להיבנות, להיות חזקים ונתחזק. עם ישראל חי. הנה נצפה במצגת קצרה.
לזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה שסענו כנהרות, ואת הפונדק הבודד עלי אורח, את הישיש בקלסתר בנה, את האם בסודרה, את הנערה בצנותיה, את הטף, את אלפי קהילות ישראל על משפחות האדם, את כל עדת היהודים, אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הקורת הנאצי. נזכור את היום, את היום בצהריו, את השמש שעלתה על מוקד הדמים, את השמיים שעמדו גבוהים ומחרישים. נזכור את תלי האפר אשר מתחת לגנים הפורחים. יזכור החי את ביתם, כי הנה הם מנגד לנו, הנה ניבטות עיניים סביב סביב. ועל דומי, על דומי לנו, עדי יהיו חיינו ראויים לזכרה. נא לשבת. הדם שהפקר היה,
וזכר ילדה היהודיה. דקה דומיה. איך ילד שורד את השואה? מגיע לישראל לבד, בודד, ללא משפחה. גדל ומתפתח, ומתגייס לצבא הגנה לישראל, ליחידת הצנחנים. וכאן הוא ממשיך את המלחמה ולשרוד. ידידי יעקב גורני, בבקשה. שלום לכולם. כמו שאמר מיקו הציג אותי, שמי גורני יעקב. נולדתי בעיר ורשה, להוריי בן יחיד. המצב הכלכלי שלנו היה טוב מאוד. אבא ניהל בבית נחה, או אפילו קצת יותר מבית נחה, וזה איזה בית חרושת קטן, ניצול ממתקים. אמא ניהלה שתי חנויות, ואותי חינכה אומנת. וכך נמשכו חיי כמעט 3 שנים, עד פרוץ המלחמה. בפרוץ המלחמה, עם הקמת הגטו, באוקטובר 1940, אני לא זוכר בדיוק מתי הגענו לגטו, אבל אני ואימי עברנו לגטו, ומאותו רגע את אבי אני לא זוכר, וגם אני לא יודע מה קרה לו. היינו בגטו תקופה די ארוכה, בסביבות מעל שנה בטוח, וחיי לא היו קשים במיוחד בגטו, אני חייב לציין את זה. אוכל לא היה חסר לי, גם בנים לא, כי מי דאגה להכל? היא הייתה נעלמת מדי פעם לפעם בכמה שעות, חוזרת וחזרה, היו לה מצרכים, היו לה בגדים, הכל היה בסדר. אבל אנחנו הילדים שהיינו בגטו, נו מה אפשר לעשות כל היום? לבית ספר ודאי שלא הלכנו, גם לגן לא. היינו מסתובבים ברחובות. מסתובבים ברחובות, קצת גומבים, קצת פה, וקצת גם, אנחנו קצת מתגרים גם בגרמנים. ברור שהיה לנו את החותמת של פלאי הצהוב, כולם ידעו שאנחנו יהודים, כי רוב האנשים בגטו היו כולם יהודים. וככה נמשכו החיים, עד שהגיעו האקציות. האקציות זה איסוף אנשים במחנות השמדה או למחנות עבודה. אז על מנת שלא יתפסו אותנו, האנשים המבוגרים הזיזו פשוט מזנון מהקיר. כי במרחק של 1.5 מטר מהקיר, המזנון היה מהרצפה עד התקרה, והשאירו דלת אחת פתוחה. ולא היו שם שום דברים בתוך התא הזה. ברגע שהודיעו וצעקו אקציה, היינו כולנו בורחים פנימה, ומסתתרים בין הארון ובין הקיר. וכל ילד היה אחראי עליו מבוגר, כי אסור לנו לבכות ואסור להשמיע קול על מנת לא להסגיר את כל האנשים שנמצאים בתוך המסעות. וככה עברו כמה פעמים שהיו אקציות. ואחרי שנגמרה האקציה היינו רצים ישר לחלונות, כי אני הגעתי לקומה שלישית, והיינו מסתכלים מה בדיוק, מה עשו באקציה הזאת. כמה ילדים עשו, כמה מבוגרים עשו. במקום אחד, בפעם אחת שהייתה אקציה, ואחרי שנגמר, הייתה הרגעה, רצנו לחלון, ושם ראיתי מחזה שהוא נחל בזיכרוני עד יומי עכשיו. אספו ילדים על משאית, על קטע של משאית, ושלושה גרמנים פשוט הרביצו להם. ואני אמרתי שלזה אני לא אגיע. וככה נמשכו חיי, עד שיום אחד ראיתי את אמי בבוקר שהיא מאוד עצבנית. היא הייתה ככה טרודה, אספה כל מיני דברים. והיא אומרת לי ככה בסביבות השעה 10-11, בוא נרד למטה, ירדנו למטה לרחוב, וחיכינו ברחוב עם איזה שקית של בגדים. פתאום הגיע גרמני עם אופניים, לקח אותי ביד, ונפרדתי מאמא שלי, והלכנו לכיוון, הלכתי עם הגרמני. אני הולך ככה עם הגרמני, הלכנו כברת דרך, עד שהגענו לפתח של ביוב, אתם יודעים, בכביש יש כאלה מלאקות של ביוב, יש עגולות, הוא יריד מכסה כזה של ביוב, הוא ירד למטה, אמר לי, בוא אחריי, תפס אותי בידיים, ונכנסנו לביוב, התעלה,
הטלה הייתה מלאה עם מים. לא לגמרי, אני, לי זה הגיע כמעט עד המותניים, אפילו קצת פחות. הוא הסתדר עם המגפיים שלו והוא היה פה יבש בכל מקרה. ככה הלכנו בתוך הביוב. הדברים היחידים שהיו בתוך הביוב זה היו עכברים, כל אחד כזה כמו חתול. הלכנו כגברת דרך, בערך בסביבות הרבע שעה, הליכה הייתה, לי הייתה קשה, ואני בכל מקרה במים. הוא היה לו קצת יותר קל. היה לו פנס, אנחנו ראינו, ולאן אנחנו הולכים בדיוק. עד שראינו פתאום בתוך התקרה של הטלת ביוב, הטלת ביוב הייתה אובלית, היא לא הייתה עגולה, הייתה אובלית. ראינו פתאום מכסה, ראינו אור. והגענו לאור הזה, הוא הרים אותי, כי לא יכולתי להגיע למדרגות, הוא הרים אותי, קלט אותי למעלה, בן אדם שלא הכרתי אותו לפני זה, תפס אותי פה בצווארון, משך אותי החוצה, ואני בחוץ, באוויר, וגרמני איננו. אחרי זה אספר לכם בדיוק מי זה היה הגרמני הזה, וזה סיפור בפני עצמו. הוא חזר, הגרמני חזר כנראה לעיר, לא רצה לבית האופניים שלו. אני אפשר, אני מסתכל על האיש הזה, אני אראה אותו פעם ראשונה בחיים. הוא אומר לי, בוא נתרחק מפה ישר שלא יתפסו אותנו. התרחקנו קצת מהפתח של הביוב. התיישבנו עליי, שם על איזשהו משטח ירוק, מתחת לעץ. ואז הוא מספר לי, ותשמע, אני הדוד שלך. בסדר, איך אתה הדוד שלי? הוא אומר, אני נשוי לאחות אמך, שאנחנו עכשיו נוסעים מפה לגומבין. משם לגומבין זה 130 קילומטר. אמרתי, על האופניים? הוא אומר, כן, על האופניים. הוא גם שואל אותי, גם אותו מחליף לי בגדים, שאני הייתי רק טוב, אז הוא גם מחליף לי בגדים, בגדים שלישית ונעליים. הוא שואל לי, אתה רוצה לאכול? כי יש עכשיו כיף לאכול בסיטואציה הזאת. ככה גילינו עד הערב, בערב עלינו על הרמה, אני עליתי על הרמה, הוא על האופניים, ודיבשנו לכיוון, הוא דיבש, כיוון גומבין. ברור שאנחנו נפסקנו בדרך, מזה בכל מקרה 130 קילומטר. מבוקר הגענו לגומבין, לבית שלו, והבית וילה, והתוודעתי לדודה שלי, שזה דודה אמיתית, אחות שלי מי. עכשיו, מה שקרה, ומה זה בכלל גומבין, ומה קרה שם בגומבין? גומבין זאת עיירה שהיו בה משוכנים 5,000 יהודים, 5,000 פולנים ו-1,000 גרמנים. לכן פה הסיפור שדודתי ביקשה מהגרמני, שהוא היה חבר שלה, שיוציא אותי מהגרמן. הוא עשה את זה אחר. וחיינו בגומבין. שאלתי את דודתי מה עבדנו, סיפרה לי קצת על המשפחה, כי אני ראיתי אותה פעם ראשונה. אני אז הייתי בסביבות הגיל בין 3-4. ודווקא היה נחמד מאוד בגומבין. היה בית כנסת, היינו הולכים בבית כנסת, זה היה מרכז השעשועים שלנו, מרכז החיים למעשה. וגם כן, לא הלכתי לבית ספר, כל החיים שלי הוא שם סביב כדורגל. כשביקרתי בגומבין לא לפני 3 שנים, היה שם אחד שזכר אותי, ואתה דווקא סייגת לא כך רע. וככה עברו עלי שם החיים, היינו שם איזה חצי שנה, אבל הייתה בעיה. לי אין שום מסמך, כי לא הנפיקו לי מסמכים בתוך הביוב, ואני למעשה כלום. אני בן אדם שלי, אין לי שום הוכחה מי אני בכלל. כמו שאמרתם, היו גרמנים. והדודים שלי פחדו, וכנראה הרגישו שיש בעיה, אז החליטו שאנחנו בורחים מגומבין לאיזשהו כפר לא רחוק. ואנחנו התרחקנו מגומבין לא הרבה זמן, והגענו לאיזשהו כפר. העיקר שקיבל אותנו, הוא לא כל כך היה ידידותי, זרק אותו שם באיזושהי פינה, כנראה לחצו עליו שיקבל אותנו. לקלוט אותנו, ולא ביינו שם הרבה זמן, כי היה מתח כל הזמן באוויר. אני בכלל, היה אסור לי לצאת מהבית. לא הלכו, בכלל לא לראות את אור השמש. וכי למה? כי בן דודי,
שהיה הבן של דודתי, הוא היה בלונדיני, וגם אחותו בלונדיני, ואני פתאום הגעתי שחור, לא שחור כמו שעכשיו. אז הייתי בולט. אז אמרו לי, אתה יושב פה ולא, אתה לא זד. אחרי איזושהי תקופה, שכנראה דודי התווכח עם העיקר, עם הפולני, דודי החליט שאנחנו עוזבים. עוזבים לא הולכים לכפר אחר. עברנו לכפר אחר, דודי שכר עגלה, עגלה עם סוס, אני ובן דודי, הילדים, היינו בתוך עגלה, זה היה חורף אז, היינו מטוסים סביבות, עד מעל הראש, המבוגרים, דודתי, דודי ועבד, שהם כבר בת 16, הם הלכו ברגל, נתיב חמם. כך עברנו את כל הלילה, הגענו בבוקר לאיזשהו כפר, שם העיקר היה בכל מקרה יותר נחמד, מסגיר פנים, ונתנו שם איזשהו אגף, היה חווה, ושם אנחנו השתקענו. אבל כשהתחיל להתקרב בערב, הייתי פתאום שהעיקר ודודי מסתודדים. החליטו שאני לא נשאר בבית, אלא אני הולך לישון מאסר. כי כמו שאמרתי לכם, תעודות לא היו לי. וכשהייתה ביקורת, היו ביקורות. יותר היה פחד בתקופה הזאת, שמה שאני אמרתי, הפחד היותר גדול שלנו היה לא כל כך מהגרמנים. הגרמנים ידענו שזה עם משמעם נדלות. פחדנו מהפולנים ופחדנו מהיהודים. כי היו יהודים שתי פעולה. הם הלכו עם שינלים, והיה להם על הזרוע סרט, כמו שמגן דוד, אבל סרט גדול, והם כאילו היה, הם היו הקומנדו, המיליציה, והם חיפשו, והם נדעו גם, הם נכנסו גם בראש של היהודים, איפה מחפשים? הגרמנים עברו ככה ביער, מה שנקרא. ואז כשמגיע הערב, דודי לוקח אותי ביד, ואני, כל השיקום שלך, כל ה... ואני מגיע לאסם, וזה לא אסם מה שאתם מכירים, חבילות מסוגרות, אלא פשוט היו זורקים קש שקוצרים ביום, והייתה הרימה, ואני הייתי נוחת בתוך הרימה. הלילה הראשון, כשהוא סגר את הדלת, הוא כיסה אותי מבילי אוכל, הכל דאג לי, מאוד דאג לי, אתם יודעים. הלילה הראשון, לא ישנתי שם דקה אחת, פחד גמרתי. כל הלילה ראיתי לי פחד. אתה שומע רעשים, פתאום יש ציפור, ופתאום יש שחבר, ופתאום זה. אתה צריך להסתגל לרעשים. גם הלילה השני לא היה יותר טוב, אבל אחרי זה הסתדרתי וראיתי שאפשר לחיות עם זה, לא מצב נורא כל כך. לעומת זה ביום, החליטו אותי, בעיקר שאני לא אהיה בכפר, החליטו שאני יוצא עם לראות את הפרות של העיקר. וכך היה. הייתי יוצא בבוקר, אחרי זה ארוחת בוקר קלה, לוקח את ארבעת הפרות, זה לא הייתה איזה רפת של איזשהו קיבוץ. ארבע פרות, ויוצא איתם לגרם. לגרם לא הייתי לבד, היו שם עוד ילדים. ופתאום אני מופיע חדש, איך מקבלים חדש פה בכל מקום, פה בצבא. והכתינו להתנקל. התחילו להתנקל, הייתי גיפס מכות, חזרתי חבול לא פעם. עד שדודי תפס אותי, הוא אומר, תשמע, קח את המקל, סידר לי מקל, וזה הכלי שלך. מי שמכיר אותך, תביא אותו לחברה. על מה, למעשה, על מה היו המכות? המכות היו למי שיש יותר אוכל, כי הם גומרים אחד לשני. לא היה לנו אוכל לשם, למרות שהיינו אצל סגן, ובכפר, לא חסר אוכל. אבל בכל מקרה, גנבנו אחד מהשני. ככה עברתי את הקיץ, הגיע החורף, אז לא יוצאים לגרם, יורד גשם, יורד שחקים שלג. אז הייתי נשאר באסם, את הבית שלי היה אסם. כי ברגע שאני לא בחוץ, לא רואה את הפרות, אני חייב להיות בתוך האסם, שלא יראו פשוט שיש תנועה של איש זר. אמרתי לכם, אין לי תעודות. וככה עברה איזושהי שנה, אולי אפילו יותר, וכנראה שנמאסתי על העיקר. ונמאסתי לגדול ככה למשפחה, שהם היו צריכים טובה להגדיר אותי, ואז הביאו אותי למנזר. הגעתי למנזר, אז המשפחה, היו שם כבר יהודים, ילדים יהודים,
ואז אמרו לי, תשמע, חביבי, פה יש כך וכך, זה בלבני כך וכך, זה בסדר. כשיש הרבה, כשיש ילדים סביבך, אתה נהיה יותר גיבור. הסיפור של המזר הוא למעשה סיפור אחד להגיד, שכשלפני שהלכתי לישון, אמרו לי ללכת להתקלח, זה גם היה חידוש. אז באה נזירה, לקחתי למיטה, ואני רואה מעל המיטה סלם. היא אומרת לי, תכרה בערב ותצטלם, אמרתי, אני יהודי, אני לא מצטלם. תכרה בערב ותצטלם, אמרתי, אני יהודי, לא מצטלם. ככה איזה שלוש ארבע פעמים, עד שחתמתי בומבה בראש, והלכתי לישון. זה חזר עצמו איזה שלוש ארבע פעמים, ואחרי זה היא נשברה, אומרת לי, איתו אי אפשר לתסף. בינתיים, היות וקיבלתי מכות, אז ביום עבדנו במגזר בגינון. פרחים, עדליה, לעשה וכו'. אני, הנשק שלי בא, כל פרח שאני נתנו לי לעשה סביבו, עקדתי גם את הפרח. ראיתי בקבוקים מסחופית, שמעתי אותם. והילדים לא היו מרשימים, כמו שאמרתי, זה ילדים יהודים, הם היו כבר מחוסנים. שם לא עברתי הרבה זמן, ואז זה הגיע, עד שהגיע ששמענו שנגמרה המלחמה. עכשיו, מה זה שמענו שגם הגיעה מלחמה? תהיו ילדים, כמו שאמרתי, שיהיו להם גם הורים, אמא או אבא בתוך המנזר, והם הביאו את הידיעות האלה. ופתאום אני מוצא את עצמי שאני עובר מאותו מנזר, אני חוזר בחזרה לגומבין. אני חוזר לגומבין, שוד ושלם. כל גומבין שוכבת, רובה. שוכבת, מופצצת. בית כנסת איננו נשרף. וגם היהודים, ה-5,000 יהודים, יש כבר מעט, גם פולנים ברחו. הגרמנים ודאי שברחו, לא נשארו בכלל גרמנים. והתחלנו להיות מחדש. לדודי היו שלושה אחים בגומבין, ולא סיפרת לכם, דודי המנצח תזמורת של חברי אשר פרשת, תזמורת גדולה, ולא חברי אשר תל אביב, תזמורת מאוד מאוד גדולה. והאחים נשארו בגומבין בזמן המלחמה, כשהוא ברח איתי, הם נשארו שם. אז הם מיד עברו לו לשיכון, וככה התחלנו לחיות בגומבין. ובגומבין הרגשתי שמתחילים לחשושים עם הדודה שלי, מה קורה? ויום אחד היא תופסת אותי דודתי, ואומרת לי, תשמע, אתה עוזב אותנו ולוקחים אותך יהודים. לא הבנתי בדיוק מה, אמרתי, תביא לי את עצמך. היא אומרת, אתה עובר עכשיו לקורדינציה. קורדינציה זה היה ארגון שעשה ילדים מגוי ושילם כסף. את הכסף הגיע מארצות הברית, הקורדינציה פדדה את הילדים. ושילמה לגויים כסף. וזה גם היה חלקי. ואז באותה הזדמנות היא אומרת לי, תשמע, אני מבקש ממך שתזכור שלושה דברים. דבר ראשון שאתה יהודי, דבר שני, אתה תמיד לידה שלך, ודבר שלישי, שאתה חייב לנסוע לארץ ישראל. אני לא אמרתי לארץ ישראל, אבל פלסטינה. מכירה זה בדיוק פלסטינה, היא אמרה, זה מקום במזרח ששם החיים היו. וכך היה. אני... באחד הימים לקחו אותי את הקורדינציה והביאו אותי בחזרה לוורשה לבית ילדים, במקרה מסיים. ובבית ילדים הייתי כבר עם אנשים ארצי ישראלים, את המדריכה שלי הייתה מקיבוץ בית אלפא. ושם התחלנו קצת ללמוד בשיר, קצת לוח הכפר, לא איזה לימודים של אוניברסיטה. וככה חיינו, היינו שם איזה שלושה שבועות, ויום אחד מופיע לי, אומרים לי, תשמע, יש לך אורח. מופיע אורח, אני מסתכל עם קצין, גרגן סרט קפיטה עם נהג, הנהג סוחב את המעיל של הקפיטה, והוא עם ארגז של ממתקים. והוא אומר לי, תשמע, אני הדוד שלך,
רוסיה ופלסטין. וזה נגמלה השיחה בינינו, ויותר לא ראיתי אותו. משם נסענו בדרך לא דרך לפלסטינה, והגעתי בסוף לדורשטט, שם הייתי גם שנה, ודורשטט זה המחנה הפורי גדול באירופה, ומשם נסעתי, הגיעו אותי ללאון, מלאון לחיפה, מחיפה למוסנזון, גמרתי את המצפת במוסנזון, התגייסתי לצנחנים, הקמתי משפחה, והיתר היסטוריה. תודה רבה.
כולם הבחינו בי מיד. כולם. הציידים על השבילים, העוטפים על הדרכים, המשמרות על הגבולות. הם כולם הכירו אותי. בקיץ ובחורף, בגשם ובשלב ובשחור הלילה. הם כולם הרגישו בי מרחוק. הריחו את רחי. ואתם אתכם שואלים כיצד? כן, ילד יהודי אני. הלוהב לכל הצבא. ילד יהודי שאינו יודע פחד מהו. מאין באתי? באתם גם אתם לחפור אותי? טוב, אגלה לכם את הסוד. מבור המתים אני בא. מקבר פתוח יצאתי. שם נולדתי מחדש. מה שהיה לפני זה, לא אזכור ולא אספר. לא אספר על אחותי הקטנה ושני אחיי הגדולים ועל התינוק אורי. ועל אמא שנלקחה עם כל הילדים חוץ ממני. בבור נולדתי. שכבתי בבור עם כל היהודים, עם כל הילדים, וצעקתי, שמע ישראל, ואבא אמר לי, צא אתה, ילדים מתוך הבור, את מי שלא נוזל ועוזל מקרבי, ואתה חי ורוצה לחיות. דע, כי מבור המוות אתה קם, ושמך יקרה מהיום, חיים. ברח מכאן חיים בני, וחיה תחל. ברחתי מהקבר הפתוח אל היער הסמוך, ואני לחשתי לכל צמחי היער את סודי. אולם הצעדים ערבו לי, סבבו לי בתוך היער, וכמעט שנפלתי בפח שפרסו לרגליי עד שיצאתי ממנו. האוהדים עקבו אחריי. הם היו מחנות, ואני יחיד. והם כולם רדפו אחריי כדי לתפוס אותי. ואז הבינו אותי, כי אני נושא איתי אוצר אשר יקר בעיניהם מכל יקר, וכדאית להם כל העבודה וכל הטרחה. לא פעם נמאסו לי חיים האלה, לא פעם חשבתי על אמא ואבא שנשארו בתוך הבור, וחשבתי שלא טוב שעזבתי אותם, כי אני ילד יהודי יחידי, ומה לילד יהודי כמוני לחיות בין כל כך הרבה ציידים. אבל כל פעם שראיתי שמחפשים עוד יהודי ועוד יהודי, הבינותי, שילד יהודי הוא אוצר גדול, ונשבעתי לשמור על האוצר הזה, ויהי מה. Oh.
לזכור ודבר לא לשכוח.